שנבין עד כמה מצוות הצדקה היא מצווה חשובה. רבותיי, אמרתי בשבוע שעבר, ואני אומר את זה עכשיו עוד לפני הקדיש, ברוך השם בסייעתא דשמיא, ישנו יהודי בחיפה בשם מאור, יהודי חשוב מאוד, שמקבל את השיעורים מארגון הידברות, והוא כותב את השיעורים בתמצות, מעלה את זה על הכתב. כל מי שרוצה לקבל את זה על הכתב, מי שיש לו מייל יכול לקבל את זה. ישנו כאן הרב דוד חניה מארגון הידברות, אפשר לפנות אליו, מי שרוצה יכול לפנות באמצעות הטלפון 050-416-7057, ייתן לו את מספר כתובת המייל וישלחו אליו הביתה את השיעור הזה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שציון במשפט תיפדה. המספר עוד פעם 050-416-7057, זה המספר של הרב דוד חניה מארגון הידברות. מי שירצה יפנה אליו, ובזכות מצוות הצדקה נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.